יותר טוב. לא, סליחה, מזרחית שלך יותר טוב. תאמין לי, אין כמו מזרחית, הכי טוב. הפגנה! הפגנה! לא מוותרים על כל גליל לעולמים! תגיד לי, מה זה כל הרעש הזה? מה, אני שמעתי סגור, רוצים לסגור את בית ספר. תאמין לי, יותר טוב. לא סתם בית ספר! בית ספר! עוד 10 ועוד 10 ועוד 10. אני לא חייב! זה לא מעניין אותי, מוציאה לו לטפל בו. עוד 10 ועוד 10 ועוד 10. המפקד זה 30. עכשיו המסע! מוציאה לו, תבדוק אותה. המפקד הוא לא מגולח. ולמה אתה לא מגולח? הקשב הרס"ר ספירת העומר הרס"ר! הקשב הרס"ר אתה מעבר! מוציאה לו, מה זה אמור להעביר? סליחה. חצי שנה ספירת העומר? הקשב הרס"ר נשארו 6 ימים הרס"ר! אותם תמלא בבסיס. למה נע לך על המצורצחות? המפקד, מה נתפסת עליך? מה נתפס לכם? רד ל10, יצאים. נכנסת לפניי כולה באומר, לא רוצה להגיד. מוציאה לו, מה אמרתי? רד ל-20. אבל הקשב הרס"ר אמרת 10 ולא 20 הרס"ר! יפה, אז רדו ביחד ל30. אתה, מה אתה עוד עושה פה? די! נמאס לי מכל זה! נמאס לי מהחוץ הצדק הזה! גם ככה רוצים לסגור את כפר גלים, גם אתם נפלתם עליה עכשיו? רוצים לסגור את כפר גלים? מוציאה לו, לך לך לכולם. שום בית ספר שאני למדתי בו לא יסגר. שהשמש חיוך אחרון תשלח ביום רוח של שר יצלצל טלפון בפיקוד הצפון זה אנחנו מעבר לקו התניב והחורף נקים שם על הר ערפל וענן שם חצה וחרקום יפרחו בהמון חיוכים ישלחו בלבן אלף שיר הצפון מגולן עד חרמון עד כנרת ועד לרמה לדבר והשיר יעפי להמון יעדל עד מדבר השממה אלף שיר הצפון מגולן עד חרמון עד כנרת ועד לרמה לדבר והשיר יעפי להמון יעדל עד מדבר השממה גולני, גולני שלי גולני שלי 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 פשוט שריונר לא פחות ולא יותר קצת נחמד, קצת נבזה זה הכל זהו זה פשוט שריונר לא פחות ולא יותר קצת נחמד, קצת נבזה זה הכל זהו זה לה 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 קרנבל, ונחל קרנבל מי שלא יבוא חבל מי שלא יבוא חבל קרנבל, ונחל קרנבל מי שלא יבוא חבל מי שלא יבוא חבל בוא אלינו, אלינו, אלינו לים אל הים המרהיב הפרוע אל השמש הזאת לרוחות העדות כי הים לכולנו פתוח בוא אלינו, אלינו, אלינו לים אל הים
פרסים, פרדסים וכפרים, הוא חש את מסע המצנח על גבו, אוחז ברצועות וחושב בליבו. הנה עוד דקה, והרוח תחבוט על פניי. הנה עוד דקה, יפתח המצנח מעליי, שיפתח עליי, שיפתח את העולם כולו אשכח, אני לבד והמצנח, שיפתח, שיפתח, שיפתח עליי, עליי. השמש ידום בין עזה לרפיח, ירח ילביש על פסגת החרמון, פרחים בגלה ובנות בצריח, ישובו לעיר חיילים בהמון. השמש ידום בין עזה לרפיח, ירח ילביש על פסגת החרמון, פרחים בגנה ובנות בצריח, ישובו לעיר חיילים בהמון. תודה רבה לכולכם, שהפכתם את שנות התיכון שלנו ואת מופע הסיום שלנו לחוויה אחת מדהימה וגדולה. בהצלחה לכולם בדרך חדשה, ונתראה בפגישת המחזור, בערך בעוד 20 שנה. איך עברו ככה שנים, מחזור נפרדים, אנחנו נפרדים. זה נזכר איך שעתיד עבר עוד שנייה וזה נגמר. במדים אני ניצבת 60 שניות עד למסדר, לא מאמינה שזה נגמר. מסיימים לימודים, איך עברו ככה שנים, מחזור נ"ה אנחנו נפרדים. מהמורים
פרידה, המחזור הזה הוא אגדה, כל זיכרון חקוק בנשמה. להרים לחיים אני מוכרח, אם דלת נסגרת חלון נפתח, מחזור שלעולם לא נשכח.